אני חושבת שמשפחה שלמה לא צריכה להיענש על מעשה של אדם אחד, גם במקרה של המחבלים וגם במקרה של היהודים. הייתי אומרת שתרסו. תרסו גם את זה וגם את כל הבית של אלה שהרגו את השלושה חיילים. גם של המחבלים וגם של הרוצחים היהודים. אמת, אמת, זה צריך להיות שווה. אני חושב שצריך להרוס לא גם בתים שלהם, בתים של הבית קרובים שלהם, כולם. אני חושב ההפך, לא צריך להרוס להם את הבתים, מה שהם עשו זה גבורה, בוא נגיד ככה, הם הרגו לנו שלושה אזרחים ישראלים, נערים, ילדים קטנים, אז להרוג אחד מהם זה לא מה שישנה להם את הפנים. אתה בעד מהלכים של נקמה, אני מבין. אני בעד מהלכים של נקמה, כן. אני חושבת על הרס בכלל, שיש לנו יותר מדי מזה, ובואו נתחיל לאהוב. I'm not sure if destroying their houses will help the solve the problem. To be honest, I think it's going to be another reason for them to attack the country. Yeah. And then it's going to be, as they said in the news, a ping pong game. אני בעד להעניש כמו שמאנשים פלסטינים, גם צריך להעניש יהודים, זה כולנו בני אדם והם עשו גם פשע. אבל אני לא חושב שצריך להרוס בתים, יש פה משפחות, והמשפחות לא צריכות להעניש על זה. אפשר כן לתת כנסות, אפשר כן להכניס לכלא, אבל לא להרוס בתים, כי יש פה עוד אנשים שמערבים בזה. דעתי שלא צריכים להרוס בתים, כאילו לאף אחד. אבל אם הם עשו משהו והם צריכים לרצות את העונש שלהם, לא בדרכים של הריסת בתים, אלא לקחת כאילו לכלא או דברים אחרים. בדעתי לא צריך להרוס לאף אחד בתים, אני לא חושבת שזה עונש שהוא פייר. מה שצריך לעשות פשוט להעמיד אותם לדין, וגם להעמיד את הרוצחים שרצחו את האנשים לדין. הם צריכים להיות במשפט וכל מיני דברים, אבל להרוס את הבתים זה לא טוב, אני חושבת.